אז שלום לכל המאזינים שלנו, והנה אנחנו בפרק השני בפודקאסט שאין לו שם. פה טלטל בחדר. עכשיו, לפני הכל, שמנו לב שבפרק הראשון בכלל לא הצגנו את עצמנו, אז נעשה איזו היכרות קצרצרה למי שעוד לא מכיר אותנו. אז אני מיטל, אני בעצם מי, ואני בת הזוג של טלטל, משהו כמו 4 שנים עוד מעט. אני גרה בצפון, בעמק יזרעאל, ביישוב מקסים שנקרא גבעת אלה. אני אימא ל3 ילדים שגם הם מקסימים. ולפני בערך 5 שנים, אם אני לא טועה, התגרשתי מבן הזוג שלי, שהוא אדם מקסים בפני עצמו. מאוד מאוד מעריכה ואוהבת אותו. סיפרנו כבר על הגירושים ועל כל התהליך. עכשיו תורך, טלטל. כן, אז קודם כל טלטל זה שם הכינוי שאת נתת לי, ומתגלגל לו ומתרחב ככה סביב המעגלי היכרות שלנו המשותפים, וששלך שהולכים וגדלים. שמי ליזה שימי, נכון? אני מלהבים, שזה יישוב קהילתי ליד באר שבע. גם גרושה מגבר, גם לפני ככה כ5 שנים. יש לי 4 ילדים, נהדרים, מקסימים. ואני עוסקת, אני פסיכולוגית קלינית, אני גם מטפלת באומנות, מדריכה, מנחה, מכשירה, עוסקת בתחום הזה של נפש וטיפול והתפתחות כבר הרבה מאוד שנים. יש איזה חוב שאנחנו חייבים למאזינים מהפרק הקודם. דיברנו שם על איזושהי הקשבה פנימה התהליך שאת עשית עם עצמך, כשסיימת את כל המחויבויות, את כל כן, איזושהי נקודה בזמן שהרגשתי שיש הרבה מלווים. כן. מלווים. והגיע הזמן להקשיב פנימה. והגיע הזמן להקשיב פנימה. אז אני אקריא את השיר שכתבה אותו רגינה ליידרמן יחזקאל. כשהרחם שלי סיים ללדת את ילדיי, הוא התפנה ללדת אותי. פסק מכל מלאכתו והתחיל לברוא אותי מחדש. תא, שריר שריר, איבר איבר, שערה שערה, ריס ריס. כשהרחם שלי פסק מכל מלאכתו, נולדתי אני, יותר שלמה, יותר מחוברת, לרחם האישה שבי, שמדבר אליי, עליי ואותי. וואו, נכון? כן, אחד השירים. שיר מדהים, מדהים. כן. שמאוד מאוד הזדהיתי איתו, וליווה אותי בתהליך. כן, שיר מדויק. אני חושבת שכל אימא, אולי גם כל אבא, מרגיש באיזשהו שלב בחיים שהילדים גדלים, ואתה מסיים את כל הלימודים, ואת כל העיזים שאתה מכניס לחיים שלך פה ושם, ויכול לקצור את הפירות ולטפל בעצמך, כאילו לדאוג לעצמך, לעשות עכשיו עבור עצמך. כן, זה מצחיק, זאת אומרת, זה קטע, כי נתקלתי בו באמת בדיוק בנקודה בזמן, שעד אליה הייתי מאוד מאוד עסוקה בהרבה דברים, שכולנו עסוקים בהם, בלבנות את המשפחה, בללדת, בללמוד, בלבנות קריירה, בלבחור בית, בלשלם אותו, בהמון דברים. ואז הייתי באיזה נקודה בזמן שהרגשתי שזהו, הדברים הם מאחוריי, כאילו משהו ככה כבר נעשה שקט ורגוע, ואיכשהו נתקלתי בשיר ומאוד הזדהיתי איתו, והרגשתי שכן, שזה הזמן שלי לברוא את עצמי. אני גם מאוד מתחברת להיבט הזה של רחם, זאת אומרת, משהו מהחלק המאוד נשי שלי בזהות, כאילו נוצר שם. כן. כן, ומההקשבה הזאת התחיל התהליך בעצם לגלות מי אני ברמה מדויקת יותר, ולתת לזה מקום, וליצור ולברוא את החליפה המאוד ייחודית הזאת, שהיא אני, שזה כבר לא להתאים, אלא ליצור משהו שאין כמוהו.
את יודעת, זה מעניין שאת מדברת על לברוא את עצמנו ותהליך וכל זה, ובעצם שתינו התחלנו באיזשהו תהליך חדש בחיים שלנו, כל אחת בנפרד, ואז בעצם נוצר חיבור בינינו, התהליך העצמי שלנו נמשך תוך כדי. החיבור שלנו והתהליך שלנו על הזוגיות שלנו. אנחנו עושות שתי תהליכים במקביל. של להמשיך לברוא את העצמי בנפרד, וגם ביחד. כן, נכון. בפרק הראשון הגענו בעצם לשלב, סיפרנו את כל סיפור ההיכרות שלנו, והגענו לספסל בכפר יהושע, שבו באמת דיברנו על הנושא על הפיל, על הפיל שבחדר, על נושא של המרחק בינינו, שהוא אחד האתגרים הגדולים שלנו בזוגיות הזאת, נכון? כן, זה נוכח תמיד. ואם היינו מסתכלים על המצב שלנו כאיזשהו מצב נתון שאין מה לעשות, נצטרך לנסוע, או שאנחנו לא נצטרך לנסוע, והיינו סוגרות את האפשרויות, אז אולי לא היינו פה היום. אז איך עשינו את זה? כן, אני חושבת שעל פניו זה נראה בלתי אפשרי. מייגע, כאילו. כן, מייגע, סזיפי, אולי לא כדאי, לא אפשרי אפילו. לא יודעת, הייתה לי איזו ידיעה, היה לי תחושה, היה לי איזה משהו בתוכי שכיוון אותי לשם. ואני חושבת שפשוט הקשבתי לדבר הזה, פחות לראש, כאילו להיגיון שבדבר הזה, שהוא לכאורה לא ממש הגיוני. ולדבר הפנימי הזה שהיה, הרגיש לי נכון. הרגיש לי שיש פה משהו... אז מה שיחק לנו? זה הוביל אותי, זה פשוט הוביל אותי. שיחק לנו המזל עם הדירה באשקלון, או שזה היה משהו שאת היית אומרת עליו, שזה לא מזל, זה לא, לבדוק את האופציות? כן, אני חושבת שזה חלק מהתהליכים שאנחנו... זאת אומרת, ברגע, אם היינו פועלים מהראש, ואם היינו פועלות מהראש, ואומרות, טוב, זה לא ממש הגיוני, אין לנו איך... נוסיף שאז עוד... אף אחד לא ידע. עוד אף אחד לא ידע. הכל עוד היה טרי אחרי הגירושים, ועוד גרתי באותו בית עם הגרוש ועם הילדים, כי הבית שקניתי עוד לא התפנה. גם אצלך עוד, זאת אומרת, היית פרודה, אבל זה גם לא היה עוד כזה. איך עושים את זה? ואני חושבת שמה שמוביל אותנו, זה לחפש את האיך כן. לא לתת את הפוקוס על המגבלה, אלא לראות איך כן, וברגע שבספסל אמרנו, יאללה, כן, נכון שיהיה פה כאב לב וגעגוע ואי ודאות וזה, אבל אנחנו בודקות איך כן, אנחנו מנסות את זה. באותו רגע פתאום נפתחה בתוכי האפשרות הזאת, רגע, יש לי דירה באשקלון שאנחנו יכולות להיפגש שם. שזה מעניין שלא חשבתי על זה לפני כן. ובאמת זאת הייתה התקופה הבאה, שהיינו נפגשות באשקלון באותה דירה. זה בעצם מה שאפשר לנו בכלל להיות, כאילו. נכון, אחרת אני לא יודעת איך היינו... לבדוק ולבנות, כי שוב, כי לא יכולתי להביא אותך, לא היה לי מקום משלי, גם את עוד לא... ונפגשנו שם, זה מקום קסום, זו דירה, צריך לומר, זו דירה על קו החוף, ממש מול הים והחוף והגלים, עם מרפסת גדולה וכיפית. היינו נפגשות שם, ובעצם יצרנו לעצמנו מין עולם מקביל כזה. סוג של אי. סוג של אי, בועה מקסימה. ועולם משלנו, את היה לך את העולם שלך בצפון עם העבודה והילדים וזה, ולי את שלי. ואז שהיינו נפגשות באשקלון, זה היה העולם שלנו, שבשלב הזה היה מנותק מהעולמות האחרים. לגמרי. וזה היה אני ואת, והרבה אהבה, ולבנות את זה. להתחיל להכיר ולבנות צריך להגיד שלאורך התקופה הזאת של אשקלון, ואולי גם אחרי, אולי אפילו בשנתיים וחצי הראשונות,
תמיד הייתה בי השאלה אם זה שווה את זה, כי הפרידות ממך היו לי מאוד קשות, והגעגוע כשאני נמצאת בבית ואת נמצאת רחוק, וזה היה ימים ארוכים, לפעמים שבוע, לפעמים יותר, לא להיפגש, וואלק, זה היה קשה, זאת הייתה התמודדות קשה, ואני חושבת שגם הרבה פעמים לא הצלחתי להחזיק את זה בעצמי, והעברתי את כל כובד המשקל אלייך, נכון. כאילו אני הייתי מוכנה לוותר. כן, היו לנו בהתחלה, היו שיחות כאלה, לא פעם, לא פעמיים, שבאמת הגעגוע, זאת אומרת, הגעגוע היה נורא קשה, והפרדות היו כן, כאילו, כן. דרמה, כאילו מאוד אמוציונליות. כן. היינו נוסעות ובוכות. כן. ואז התקשרת, והיה לך מאוד קשה להחזיק את זה. אבל שיתפתי אותך בלבטים שלי. כן, כן, שיתפת אותי, ואני הרגשתי, אני החזקתי את זה. יכול להיות שבגלל זה שיתפתי אותך? כדי שאת תחזיקי את זה גם עבורי. שאני לא אהיה עם זה לבד, שאת תגידי לי מה פתאום, שאת תגידי לי את כל מה שאת יודעת להגיד. שאת תהפכי את ההתמודדות שלי לאחרת. זאת אומרת, מלהסתכל על הדברים בדיוק כמו שהם, להסתכל עליהם מזוויות אחרות. איך אומרים? It's an interesting point of view. כן, כן, לפתוח את קודם כל זה היה הבסיס לתקשורת, והבסיס לזה שאנחנו עוברות חוויות, ואנחנו משתפות בהן. קלות, קשות, מאשימות, לא מאשימות, אנחנו משתפות בהן, ומתמודדות עם זה ביחד. ובנקודת זמן ההיא, אני חושבת שהיה בינינו פער, זאת אומרת, אני הייתי הרבה יותר מיומנת בלהכיל חוויות רגשיות. המיכל שלי היה יותר משומן ומתורגל, ובאמת החזקתי את זה עבור שתינו, והחזקתי את הכדאיות, את זה שהכל דינמי, את זה של לסמוך על התהליך שנמצא את הדרך, את זה שאפשר יהיה להכיל את זה, את זה שהדברים הם דינמיים ומשתנים, וצריך לאפשר אותם, ומסתדרים כשאתה... אני חייבת להגיד עכשיו שאני חושבת על זה, שזה מזל גדול שזו את, הבת זוג שלי, ושיש לך את הרקע שיש לך. כי כשאתה לא מודע, אז כשאתה לא יודע, אז אין לך דרך להתמודד. זאת אומרת, אתה רואה את הדברים כמו שהם, וזהו. מכיוון אחד וזהו. ואם לא היית פותחת בפניי מין צוהר כזה של חכי רגע, תסתכלי על הדברים מכיוונים אחרים, מזוויות שונות, תשאלי שאלות, תהיי בשאלה, אל תתני תשובות ותסגרי לך את כל האופציות. לא יודעת אם הייתי יודעת לעשות את זה לבד. נכון, זה היה מאוד נוכח היום אני חושבת שאת כבר, אני יכולה להזכיר לך את זה לפעמים, אבל את כבר עושה את זה הרבה יותר בטבעי ובשוטף שלך, גם בלי קשר אליי. כן, כשאנחנו נותנים תשובות, אנחנו מייצרים מסקנות, אנחנו סוגרים אפשרויות. וחלק מהעניין זה דווקא להיות בשאלה, כמו שאמרת, להיות בשאלה ולפתוח אפשרויות ולראות מה נכנס פנימה. כי זה הדבר שלוקח אותנו אל מעבר למודעות שלנו. אני זוכרת שיום אחד יצאתי מחברה והתקשרתי אלייך, וממש אמרתי לך איך כואב לי בגוף מזה שאני מתגעגעת אלייך, וכמה זה אולי לא שווה את זה, כמה הכאב הזה הוא כאב שקשה לי להכיל אותו, קשה לי להתמודד איתו, ואולי זה לא שווה את זה, אולי צריך להפסיק את הקשר, ולא יודעת, להפסיק את הקשר ולעשות משהו אחר, שלא יגרום לי לכאב הזה, או שיהיה יותר קרוב אליי, שיהיה לי יותר קל להגיע כשאני רוצה, לחבק כשאני רוצה. ומה אמרתי לך? אמרת לי שצריך להפוך או לנתב את האנרגיה הזאת, בכלל השימוש במילים האלה של אנרגיה, תדר, הוא היה עזר לי, ברמת המהות שלו הוא היה עזר לי.
לנתב את האנרגיה הזאת לחשיבה אחרת, למחשבות אחרות, להסתכלות אחרת על הדברים, לחשוב על מה שיש ולא על מה שאין, על זה שעוד מעט ניפגש וכמה אנחנו מרוויחות בקשר הזה בינינו. נכון? כן, זה נשמע... נשמע מוכר. נשמע מוכר. נכון. אני חושבת שלי היה ממש מההתחלה, היה לי מאוד ברור, הייתה בי ידיעה מאוד נוכחת, שזה עבורי נכון ומדויק. עם כל האתגרים שיש, לא, אף פעם לא חשבתי לוותר. אבל זה עשה לך משהו, השיחות האלה ממני, החוסר בשלות שלי, או חוסר אמונה שלי במה יכול להיות. בזה שכל הזמן היית צריכה לחזק אותי, או להיות... כן, באיזשהו מקום זה הרגיש לי חוסר ביטחון. זאת אומרת, אם אני מחזיקה את הכל, אז אם אני מחזיקה את היציבות, אז אם אני אהיה באיזה יום חלש, אז מה יקרה? משהו כזה. אבל אני חושבת שבאמת יש איזה משהו כשאתה יודע ואתה הולך, שהדרך כאילו מתגלה בפניך, היא פשוט נוצרת. היא פשוט, זה אתה אני קוראת לזה אגב, co-creation, יצירה משותפת עם היקום. זה החלקים, יש בי את החלקים הפסיכולוגיים, יש בי חלקים רוחניים. ובכלל אני יצרתי איזושהי שיטה שעובדת גוף, נפש ורוח. אז בחלקים הרוחניים זה מין co-creation, יצירה משותפת עם היקום, עם הדבר הזה שגדול מאיתנו. היקום, הבריאה, בורא עולם, לא משנה. והדרך נגלית כשאתה יודע ומכוון לאן אתה רוצה להגיע. והדברים פשוט קרו, שבוע אחרי שבוע יצרנו מפגשים איכשהו, והקשר בנה את עצמו. אני זוכרת שאמרתי לך שאם אני אעבוד כל כך קשה על לא להתגעגע, או להתגעגע אבל לנתב את זה למקומות אחרים, בסוף אני לא אתגעגע. והיום 4 שנים שאנחנו במקום אחר, אנחנו כבר לא בוכות שאנחנו נפרדות. אבל הגעגוע עוד קיים. כן, נכון. זה לא... העבודה העצמית לא ביטלה את הרצון להיות קרובה אלייך. זה לא משהו שגרם לזה. אבל אין לי ספק שהרמתי קשיים בתחילת הדרך בעניין הזה. את אומרת, העבודה הפנימית, וזה, אני חושבת ששם הדגש. זאת אומרת, אני באה משנים של תרגול של עבודה פנימית. זאת אומרת, הידיעה שלי שהמציאות שלנו היא תוצר של העולם הפנימי שלי, היא מאוד מוטמעת, היא מאוד ברורה מאליה. ולכן, כשמשהו מאתגר אותי, רגשית והתנהגותית, אני אוטומטית הולכת לעבודה הפנימית, לראות מה ההזדמנות פה ואיזה עבודה נדרשת פה. ואז נוצר השינוי בחוץ. זאת העבודה, זה משהו שהוא אורח חיים, הוא דרך חיים מבחינתי, ועבורך זה היה משהו מאוד חדש, אבל אני חושבת שאת עושה אותו היום. את עושה אותו, את מדברת אותו, את חיה אותו. למרות כל ההבדל בינינו באיך לקחנו את זה בהתחלה, והחוסר ביטחון שלי עם איך נחזיק את זה ואיך זה יקרה, אני חושבת שאני סיפרתי לילדים ושיתפתי את כולם לפנייך. נכון. נכון? אבל אני חושבת שהוציאו אותך. רגע. זה היה אחת הסיבות. יכול להיות, כן. היה איזשהו עניין לא משנה, לא ניכנס לזה, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל אני זוכרת שזה היה ממש מפתיע, אני נורא חששתי לספר. קודם סיפרתי לחברות שלי, שאני זוכרת ששתפנו כלים אחרי זה, ארוחת ערב משותפת, ואז אמרתי להם, טוב, תקשיבו, החלטתי לעבור צד. כאילו, אופס, נשברה צלחת. סתם, לא. זה היה מעניין, אני לא זוכרת בדיוק מה היה שם, אבל הקבלה הייתה אוטומטית בלי...
יכול להיות שזה היה ברור לאנשים, כי מה שהכי הפתיע אותי זה שסיפרתי לבת הגדולה שלי, אז היא אמרה לי, אמא, את לא מפתיעה אותי, אתה טייפקאסט, כאילו, אין פה שום הפתעה, על הכיפק. יכול להיות שאנשים היה להם ברור שאני לסבית, ולי לא היה ברור שאני לסבית. שאלה. אולי. כן, אולי. אולי. וגם אני חושבת שלפחות בקהילות ובסביבות ששתינו מסתובבות בהן, יש הרבה פתיחות וקבלה היום. זאת אומרת, אני זוכרת ששיתפתי באמת זוג חברים, והם גם הזמינו אותנו לטיול, וזה היה הכל באמת נורא טרי, והתלבטתי איתם, והם אמרו, אבל כאילו, אין פה עניין בכלל. זה מעניין הסיפור שלך ששיתפת את הילדים, נכון? כי אני זוכרת שהייתם בצפון, עוד אצלך לא ידעו, ואני אמרתי לעצמי, שיו, אתם כל כך קרוב, הייתם בחוף דור באיזשהו אירוע משפחתי שלכם, כן, ואני לא יכולה לבוא, כי אף אחד לא יודע. זה היה יום הולדת של הבת שלי, והיינו בחוף דור, שזה מקום שאנחנו מאוד אוהבים. היינו אגב כמשפחה, זאת אומרת, הגרוש ואני והילדים כבר כגרושים, כן? זה ברור. אבל אנחנו נוהגים לחגוג ימי הולדת וחגים ושבתות הרבה פעמים ביחד. ונסענו לחוף דור, והיינו שם, ובאמת אנחנו ניהלנו שיחות טלפון, וזה קורה, הקרבה הזאת, אבל זה שאי אפשר להיפגש. עכשיו זה היה אחרי 2.5 חודשים, ואז באמת, זאת אומרת, אני לקחתי את הזמן הזה בשביל להבין שיש מה לספר. זאת אומרת שבאמת יש פה קשר שהוא מחזיק מעמד, שהוא לא איזה שבוע-שבועיים ולא מחזיק מעמד. ואחרי השיחות באמת בטלפון וזה, אבל זה לא היה רק לספר שיש קשר והוא מחזיק מעמד, זה היה לספר בכלל שאנחנו עברנו לצד הנשי. כן, אבל... אני זוכרת הבן שלי אומר לי, אמא, את לסבית. יואו, אמא, את לסבית. הם קיבלו את זה בצורה מדהימה, אבל באמת מדהימה, באמת. אז קודם כל אצלי, כשאני שיתפתי את הגרוש שלי על... אז בחוף דורת, היה איזו הזדמנות שהיינו שנינו, ושיתפתי אותו שאני בתוך מערכת יחסים. אז הוא ברך על זה. שיתפתי שזאת עם אישה, אבל מבחינתו זה לא היה הפתעה, כי בתוך התהליך שלנו, עוד לפני שהחלטנו להתגרש, כבר היו שיחות, כבר שיתפתי אותו בהקשבה הפנימית וברצון, והיה איזו תקופה, חשבנו כל מיני מחשבות. אז לא היה פה הפתעה במובן הזה, ואחרי שחזרנו מהחופשה, אז שיתפתי את הילדים. וזה היה, זה סיפור מצחיק, כי שיתפתי אותם, אני חושבת שזה היה את הגדולים. יש לי 2 גדולים שהם היום בצבא שניהם, ו2 קטנים יותר, ביסודי עדיין. אז שיתפתי את הגדולים, והתגובה שלהם הייתה, כן, כאילו שאני בתוך מערכת יחסים, כן, אנחנו יודעים. ואמרתי, איך אתם יודעים? אז הם אמרו לי, אמא, תקשיבי, את כל היום מסתובבת עם איזה חיוך דבילי על הפרצוף, ואת מסתגרת בחדר, ועושה שיחות טלפון, וכל הזמן שומרת על הטלפון שלא ייגעו בו, כאילו, הבנו. חכמים. חכמים, כן, אמרתי, טוב, וואלה. אינטואיציות טובות. נכון, לגמרי. ואז אמרתי להם, כן, ואני גם רוצה לשתף שזה מערכת יחסים עם אישה. ואז הם הפתיעו אותי, והם אמרו, כן, גם את זה אנחנו יודעים. כאילו בקוליות כזאת. וזה הפתיע אותי, ואמרתי, אוקיי, מילא שזה, אבל איך? אז אמרו, שוב, את כאילו נסגרת בחדר, את מנהלת שיחות טלפון, אבל כל השיחות טלפון אנחנו שומעים שזה כאילו בנקבה. אז שיערנו, הבנו. וזהו, וככה זה היה, זאת אומרת, מאוד non-issue. זאת אומרת, אצלי מה שליווה אותי מסביב זה non-issue, ממש, שזה מדהים. גם אגב, משפחה מורחבת. ההורים שלי, דודים, בני דודים, חברים. אז הילדים שלך קיבלו את זה בפתיחות, גם הקטנים? כן, ואחר כך, אחרי שהם ידעו הגדולים, אז שיתפתי את הקטנים, ובאמת כולם, באמת non-issue.
זה ממש... אני לא יודעת, זאת אומרת, אני חושבת שאולי זה שוב, כי אנחנו בתוך קהילה מאוד פתוחה וכאלה, אבל גם המשפחה ספציפית, זאת אומרת, תמיד היינו באיזה... חיינו את חיינו, ומול הילדים באיזושהי קבלה מאוד מאוד גדולה ופתוחה. חיים שלנו, תמיד העברנו לילדים מסר של... פתיחות. של פתיחות, של קבלה, של... כן, אני חושבת שגם אצלי תמיד בשיחות, כל מיני כתבות שרואים בטלוויזיה, כל מיני אירועים שנתקלים בהם בבית ספר, עם ילד כזה שהוא בן ורוצה להיות בת, והיום זה קורה יחסית הרבה, לפחות מהתקופה שאנחנו גדלנו. כשמדברים על זה בבית ונותנים מקום לכולם, אז אחר כך אם זה קורה בבית שלך, אז אתה רואה את התוצאות של השיח הזה, של הצורת חשיבה הזאת, של הפתיחות הזאת. גם אצלי זה היה ככה מאוד מאוד אוהב ומקבל ופתוח. וכשהם הכירו אותך, אז בכלל, כאילו, אני חושבת שקיבלו אותך בזרועות ממש פתוחות ומאוד אוהבים. נכון, נכון. מאוד זה אוהבים. משהו ש... אני חושבת שגם הרבה פעמים אמרתי להם, ככה בהזדמנויות של חגים וזה שישבנו כולנו יחד, שהקבלה שלהם, של כולם, הילדים, הגרוש, החברות, החברים, קבלה מאוד מרגשת, מאוד בהכי פתוח ומקבל. זה שיעור חשוב, אני חושבת, לילדים שלנו ובכלל. לראות שהאהבה יש לה פנים רבות וצורות רבות, והעיקר שהיא שם, ושהיא עושה טוב לכולם ולאנשים, זה מה שחשוב. זה לא מי הדמויות, שזה גבר וזאת אישה, אלא מה שהן עושות מהזוגיות שלהם והמאהבה שלהם. אני גם זוכרת שדיברנו על הנראות שלנו מול הילדים, למשל, שאנחנו יכולות מאוד כזה להתחבק, להתנשק לידם, זאת אומרת... לרקוד. יש לנו נוכחות פיזית שנמצאת שם. ותמיד אמרת, אני חושבת שאת מאמינה שזה טוב, שהילדים יראו... איך זה צריך להיות? איך זה כשיש אהבה. נכון, ככה. נכון. לגמרי, יש הרבה שלא זוכים לראות את זה בבתים שלהם, ואחר כך זה בא לידי ביטוי בחיים שלהם. כאילו אף פעם לא ראו את אבא ואמא מתחבקים, אף פעם לא ראו אותם מתנשקים, אף פעם... יש זוגות שאין ביניהם את המגע והקרבה הזאת, וצריך... לי היה נורא חשוב להראות לילדים שזה קיים, וזה יפה, ולשם הם צריכים לשאוף, אני חושבת, בזוגיות שלהם. אחרת ממה הם ילמדו? איך נראית זוגיות? אז מה זאת אהבה? אז זהו, אחת השאלות. מה זאת אהבה? מה זאת אהבה? יצאת לאיזשהו מסע חדש. אמנם היה לך ניסיון קודם קטן, אבל עכשיו, אחרי שאת בוגרת ומבינה כבר, ויש לך ניסיון חיים, ידעת מה את מחפשת? מה שחיפשתי זה... הפוקוס שלי היה על החוויה הפנימית שלי. לא היה לי כאילו מה צריך להיות באישה, אלא מה זה עושה לך? כן, כן. וידעתי שחיפשתי אהבה גדולה, סוחפת, להרגיש אוהבת, להרגיש נאהבת, להרגיש את זה באופן עוצמתי וסוחף. היה לי לפני חשוב... שאת ממשיכה רגע, זה בעצם, זה אחד הבסיסים האיתנים מאוד בזוגיות בינינו, נכון? התחושה הזאת, הפנימית, שאתה אוהב ונאהב. כן, כן, וגם אף פעם לא ניסינו להסתיר או לשחק משחק או אגו או מה. תמיד מאוד נאמר במילים ובעשייה שאני אוהבת. באחד מימי ההולדת שלי, מה זה באחד? ביום הולדת הראשון שלי לדעתי, שהיינו בקשר כבר משהו כמו 5 חודשים, נכון? מהראשון לינואר. כן, ביום הולדת שלה 5 חודשים. אז הכנת לי פנקס מאוד יפה ומושקע. זה ספרון. ספרון. זה שהוא, הכותרת שלו היא מה זאת אהבה. נכון. וכשאני חושבת על זה, למה אמרתי קודם שזה בסיס איתן? כי
כי אני חושבת שאנחנו מסתכלות אחת על השנייה, ורואות את זה בעיניים שלנו. לא רק את זה שאת אוהבת אותי, אלא את זה שאני אוהבת אותך, וכמה אני אוהבת אותך, וכמה זה משפיע ביחסים שלנו, שהבסיס שלהם הוא בעצם האהבה והקר, והרצון שיהיה טוב. אני חושבת שזה הדבר הנוסף, זה האהבה, שהיה לי חשוב, אהבה וקר, כי בסוף זה פרק ב', אתה מבין לאן אתה הולך. אתה הולך לקראת התבגרות, לקראת הזדקנות, עם כל מה שזה, זה מביא דברים מדהימים. אני אומרת על עצמי תמיד שאני רק מרגישה את עצמי, הולכת ומשתבחת כמו יין טוב, אבל הגוף הולך למקום אחר, והמקום הזה של לעבור אתגרים ביחד, ולדעת שאני אעשה הכל, אבל גם שיעשו הכל בשבילי, ובאיזה אופנות שהיא נעימה לי, טובה לי, קרובה, היא אכפתית, היא חמה, זה היה לי חשוב, אני ידעתי את זה עלייך כאילו מהרגע הראשון. אני תכף יקריא מהספרון הזה כמה דברים שימחישו את מה שאנחנו מדברות עליו, אולי בצורה יותר מילולית ממה שאנחנו אומרים, אבל אני רוצה גם שנדבר אחר כך על שפות האהבה, כי אני חושבת שאת המושג הזה, שפות האהבה, או את חמש שפות האהבה, למדנו לפחות אני נחשפתי אליהם בשלב יותר מאוחר, אבל זה בא לידי ביטוי גם בחיפוש אחרי, במה שאת מספרת שחיפשת, מה רצית שיהיה. רוצה להקריא, אבל זה דברים שאת כתבת לי. מה זאת אהבה? להתאהב בך ובחיוך שלך ובעיניים שלך בכל יום מחדש. שאני מסתכלת עלייך ומרגישה שאת הבית שלא ירצה לעזוב לעולם. זה ההיט שקיים בינינו, שכל מי שנמצא לידינו קולט אותו. זה לישון ביחד על מזרון באוהל או בבית ריק ולהרגיש מלכה. להרגיש עצמי אהובה, יפה, מצחיקה, שנונה, רגישה וחכמה, כשאני מסתכלת עלייך, מסתכלת עליי. וואו. לנהוג את כל הדרך לטיול ובחזרה, פשוט כי את לא אוהבת לנהוג. למצוא את עצמי ישנה שוב ושוב בחריץ שבין שתי המיטות, רק כדי לישון צמוד אלייך. חוויה. להרגיש את בית החזה שלי מתרחב ומתרחב ומתמלא ונוגע בשמיים. והשיא של כל השיאים, להיות איתך בערב יום העצמאות כשאת עובדת באירוע שירה בציבור. לברוח איתך מהריטריט ולהסתכן שיעיפו אותי. כשספסל נטוש ואוטו ועוד כל מיני כאלה נדמים נורא רומנטיים. זאת אומרת, הפנקס הזה זה לא דברים טריוויאליים של למה אני אוהב אותך. זה באמת איזשהו אופנות של להסתכל על הדברים שקורים בינינו, בצורה שמביאה לידי ביטוי את האהבה והאכפתיות הגדולה. נכון? כן, כן. לעשות את הוויתורים הכי משמעותיים עבור השני, וגם לקבל ממנו את הדברים שהופכים את הדברים הכי פשוטים להכי מרגשים. בחיי נישואים, בטח בשלבים האלה שאתה בונה משפחה, יש המון doing, כל הזמן doing כזה של... ואצלנו יש הרבה being, זאת אומרת, הדוינג כל הזמן מלווה, אנחנו עושות המון דברים ביחד, אבל זה פחות המשימות. היומיומיות, הסיזיפיות. ומנגד פיתחנו באמת איזשהם שפה רגשית, חווייתית, ותשומת לב לדבר הזה, ומאוד נותנות לאיזה מקום, ומעצימות את החוויה. אני יודעת שאני מאוד בהקשבה לניואנסים, להבדלים בינינו, למה את אוהבת, למה את לא אוהבת, חלומות שלך. חשוב לי, ממש חשוב לי להגשים לך אותם. אני חושבת שמאז שלמדנו גם את שפות האהבה, אנחנו יודעות איך לעשות את זה יותר טוב. זה הולך ביחד. המקום הזה, כשנתקלנו בשפות האהבה, זה הסוג של המשגה. של דברים שהתחלנו להרגיש ולדבר, דווקא מהמקום של התסכול. וזה הדרך שבה
אנשים, לכל אחד יש את השפה, את הדרך שלו לתת ולקבל אהבה. גם לתת אהבה וגם הדרך שבה הוא היה רוצה לקבל אהבה, ויש שפות שונות. זאת אומרת, הדרך שבה אני נותנת אהבה, אם היא לא הדרך שבה את רוצה לקבל את האהבה, זה נקרא The Five Love Languages by גריי צ'פמן. אוקיי. וזה באמת מדבר על 5 אלמנטים שאנחנו רואים בהם איזושהי דרך להראות למישהו אחר אהבה. ערוצים שונים. אבל זה דו צדדי, זה כאילו לא חד צדדי. לתת ולקבל. איך אני רוצה לקבל ואיך אני נותן. באוטומט. כן. הרבה פעמים האופן שבו אני נותנת אהבה, זה גם האופן שבה אני הייתי רוצה לקבל. זה האוטומט. אבל זה לא, הרבה זוגות לא מדברים את אותו ערוץ, את אותה שפה, ואז יש פה קצר. נכון. וכשאנחנו התחלנו לחוות את זה, ולהבין את זה, ונתקלנו בדבר הזה, אז זה עזר לנו. נכון. אז בואי נגיד רגע מה הם 5 שפות האהבה. אני אתן דוגמה כדי שאנשים יותר יבינו, למשל, כשהייתה לך יום הולדת, אז אני נורא אוהבת שמפתיעים אותי, אני נורא אוהבת הפתעות, ואני נורא אוהבת חגיגות גדולות, ואני נורא אוהבת חברים, והאוטומט שלי היה לחגוג לך יום הולדת, בדרך שבה אני הייתי רוצה שיחגגו לי. זאת אומרת, כל מה שאני אוהבת להרעיף עלייך, מרוב כל האהבה שלי אלייך, ולא הבנתי, וזה לא ישב לי בתודעה, שאת אוהבת את הדברים בצורה שאת אוהבת. נכון. הידע הזה ששיתפה אותנו בו חברה. לקח לי הרבה זמן להעביר לך את זה. כאילו, כי אני חשבתי שהדברים שאני אוהבת, כל אחד אוהב. כל אחד אוהב הפתעות, כל אחד אוהב מסיבות הפתעה, כל אחד אוהב מלא אנשים. כל אחד אוהב שירה בציבור, כאילו, איך אי אפשר, איך לא לאהוב את זה? והיינו באיזה טיול בירדן עם חברות טובות. ואיך יצא ששרדנו את הקשר כשאני לא אוהבת הפתעות, וגם לא אוהבת שירה בציבור. כן. למשל, יש עוד הבדלים, אבל למשל... יש עוד הרבה דברים שלומדים בדרך, אבל כשהיינו באיזה טיול בירדן עם קבוצה של חברות, אז אחת החברות, לא יודעת איך הגענו לשיחה הזאת, אבל דיברנו על שפות אהבה, וזה היה מאוד מעניין לראות איך אנחנו בוחנים את זה. שפת האהבה בעצם מורכבת מ5 אלמנטים שעליהם שמים דגש. אחד זה זמן איכות, קבלה ונתינה במילים, מגע, קבלה ונתינה של מתנות, ונתינה שירותית, שזה אומר מחוות קטנות, ג'סטות וכאלה. וכשדיברנו על זה, אז דיברנו על זה שכשאני אצלך בבית וצריך לתקן משהו, או כל מיני דברים כאלה, אז אני עושה את זה. וזה מקסים, כי זה נגע בנקודות שהיוו לנו איזשהו קונפליקט. דיברנו את שפות האהבה אז בטיול בירדן, אני זוכרת שממש נפגעתי, כי עשינו את זה, דירגנו. זאת אומרת, בעצם כל אחת היה לה דף משלה, זה היה תרגיל מעניין, כל אחת היה לה דף משלה, והיא דירגה, מה דירגנו? את הנתינה. את שפות האהבה, אצל השנייה. ואני ראיתי את הדירוג שלך, ואני ממש נעלבתי. למה? תזכירי לי, אני לא זוכרת פה. כי דירגת אותי מאוד נמוך בחוויה שלי, את הנתינה שלי. דירגתי אותך בחוויה שלי, לא בחוויה שלך. כן, כן, אבל דירגת את הנתינה שלי. נמוך. ואני ראיתי את זה וממש נפגעת. קודם כל, זה היה נקודה מעניינת, כי זה היה בתוך טיול, טיול שאת ארגנת, והפקת. אחד המדהימים, ממש, בירדן, והיינו קבוצה של נשים וחברות שהצטרפו לטיול שהפקת, ובאמצע טיול זה מה שזה, וממש ככה נפגעתי, אבל אני זוכרת גם את המאבק כאילו לא לתת לזה אובר מקום. ככה ישבנו באוטובוס ואת הרגשת אותי, אבל ניסיתי ממש לא לתת לזה יותר מדי מקום, כאילו להשתלט עליי, אפרופו לייצר דרמה וזה. ומתישהו בערב או משהו, קצת הצלחנו לדבר על זה.
וסיפרתי לך שנפגעתי, וגם סיפרתי לך למה, כי אמרתי לך, רגע, אבל את מאוד טובה במחובות, את עושה ג'סטות מאוד, ובמתנות, אני יותר מדברת במגע, אני בתקשורת ובמגע ובזמן איכות, זה משהו ואז התחלתי להזכיר לך כל מיני דברים ואת בכלל לא זכר, כאילו, ופתאום אמרת, וואלה נכון. זאת אומרת, המקום הזה שבו אנחנו מקבלים בערוץ ובשפה שהיא לא השפה שהיא מה שאנחנו מכירים ואוהבים ורגילים לתת ולקבל, זה אפילו כאילו לא נספר, לא נכנס לתודעה. וזה היה הטוויסט שהבנו, שאנחנו אפילו לא מספיק במודעות ובתשומת לב, וזה לקח אותנו למקום חדש. אני יכולה להגיד שאני היום חושבת ממש, מכניסה את עצמי למחשבות שלך כדי לחשוב על איך את אוהבת לקבל דברים. אם חגגתי יום הולדת 50 לאחרונה, אז אני ממש עצרתי את עצמי מלעשות לך את ההפקה שאני הייתי רוצה שיעשו לי, נגיד. כן. וגם נתתי לך את האפשרות, כי את פחות אוהבת הפתעות, לעשות את מה שאת רוצה, ואני לקחתי את החלק שלי ממש דרך שפת האהבה שלך, ודייקתי שם גם את זמן האיכות נראה לי, גם את המגע ואת השקט, ואת מה שאת אוהבת, מה שנראה לי שאת אוהבת, ולא מה שאני הייתי רוצה שיעשו לי. זה ממש מקסים. אני חושבת, אגב, שלי זה מאוד טבעי הדבר הזה, כי יש לי, שוב, זה מיומנות של להקשיב, ולראות את החוויה של האחר. ואני זוכרת דוגמאות מהחגיגה שלנו של השנה ביחד. נכון. שפעם סיפרת איזה סיפור על שטיח לבן ואח, והפקתי איזה, בכל הארץ חיפשתי את הצימר שיהיה בו גם וגם וגם וגם, אני יכולה לתת ככה כל מיני דוגמאות אחרות, אבל לי זה לא היה טבעי כנראה. והיום הולדת של שירה בציבור, ומלא חברים, אבל השיחה הזאת, המודעות הזאת לשפות האהבה, אני חושבת שעדיין לקחה את שתינו, גם בנפרד ובטח בתוך הקשר, למקום אחר ביכולת להבין ולהתנהל, ולתת ולקבל אהבה, וגם להרחיב את השפות שלנו. אני חושבת שהשפות שלנו, כאילו התחלנו ללמוד עוד שפות, אחת של השנייה. אני חושבת שאחד מהדברים הטובים שאנחנו עושות בקשר בינינו, זה באמת ללמוד ביחד דברים חדשים, כאילו לא להיסגר או להתבצר בתוך איזושהי עמדה, או בתוך איזושהי דעה, או בתוך איזושהי התנהלות, אלא באמת להיפתח לדברים חדשים. אני חושבת שאם אורית לא הייתה מעלה את זה בטיול, ולא הייתי מכירה את הדבר הזה, וואלק, אני לא יודעת אם היה לי קל לעשות את השינוי הנדרש, שבהחלט היה נדרש, כדי באמת להיות שם, כמו שאת רוצה שאני אהיה שם. זה הקטע במודעות, שאתה לא יודע את מה שאתה לא יודע. רק כשאתה יודע, אבל כשאתה לא יודע, אתה לא יודע שאתה לא יודע. והדבר הזה, שבעיניי הוא שימת חיינו, כאילו לפתוח את המודעות כל הזמן, לעוד ועוד, אז אתה יודע. אז קוראים דברים אחרת. כבר לקראת סיום, אבל אולי תחזרי לספרון הזה, של מה זאת אהבה, כי אחרי שנתתי לך אותו, אז עם הזמן גם הוספת דברים משלך, ומעניין אותי להיזכר בזה, כי הרבה זמן לא פתחנו את זה. נכון, הוספתי דברים משלי. מה יש שם? כי מעניין. זה ממש ממש נחמד. למשל, מה זאת אהבה? להינמס מהחיוך שלה. כשנאמרות מילים לא פשוטות, כשמתקיימות שיחות מלאות ברגשות, ואני עדיין כל כך רוצה אותך ולהיות איתך. כשאני כל כך מתרגשת לקראת בואך אליי. כשתשים כוחותייך ואני אקח את התיק מעל לגבך על הגב שלי.
שאחרי כל פגישה או מפגש אני פשוט לא רוצה להיפרד, שכואב כל כך הלב שהגעגוע שם עוד לפני שנפרדנו. שאמשיך לאהוב אותה על כל דרך וגוון שבו תבחר, שיש שם לצידה גם בכל מחר. שאחרי כל פגישה או מפגש אני פשוט לא רוצה להיפרד, שכואב כל כך הלב שהגעגוע שם עוד לפני שנפרדנו. שאמשיך לאהוב אותה על כל דרך וגוון שבו תבחר, שיש שם לצידה גם בכל מחר. להקשיב לך, לכאוב, אבל להמשיך כל כך לאהוב. זאת אומרת, יש פה את כל הדברים שפוגעים בנו הכי עמוק, ושמתוכם אנחנו מצליחים עדיין לראות את הצד השני, את כל האהבה שלנו אליו. אני חושבת שיש המון כבוד וקבלה בתוך הקשר בינינו. של השונות. בלי אגו, בלי משחקים. כן, של השונות, של מה שחשוב לאחרת, ולמצוא את הדרך, ולתת לדברים האלה מקום. נכון, לגמרי. אני חושבת שאולי אפשר לסכם בזה את הפרק השני שלנו. יאללה. שבו באמת דיברנו על הבסיס, על מה באמת מחבר בינינו, ועל איזה בסיס היחסים בינינו יושבים, שצלחנו איתם דרך לא תמיד פשוטה עד היום, נכון. ובטח גם בעתיד. נכון, אם כי זה לא מספיק. זאת אומרת, דיברנו היום הרבה על האהבה, דיברנו גם על השפות של האהבה, אבל אני חושבת שאנחנו אולי בפרק הבא נדבר באמת על הדרכים שעזרו לנו לצלוח את האתגרים השונים שהיו, וכמובן שהיו. ועוד יהיו גם בדרך הלאה. טוב. תודה מותק. נתראה בפרק הבא. יאללה ביי. יאללה ביי.